עם בודקה. מה עשית? מה זה הלכת? אתה מכאן הולך לכלא 6, אתה מבין את זה? אני רציתי לראות את שירי, אוקיי? התגעגעתי אלייך. חייל חטוף ללא ספק תסריט אימים של צה"ל בוודאי ברצועת עזה. אתה יכול להגיד לי על במה מדובר? שלומי. שירי, אני קצת הסתבכתי. ב-5:41 התקבלה ההודעה הראשונה שהוא נהדר. נראה שהוא נחטף, ובמקרה הכי גרוע הוא לא שרד את זה. You are the spirit of Jewish people protecting a Jewish land. He stole the telephone of my husband. אתה מבין את המשמעות של מה שאתה עשית? כמו דייג, כולם זורקים חכות, כולם. מוסד, מודיעין, שב"כ, כולם. הבן שלי הוא ילד אחראי, הוא חזק, הוא נאמן, הוא יודע לתפקד במצבי לחץ. והוא לא מת.